וייקהלום אל המלך שלמה כל איש ישראל בירח האיתנים בחג הוא החודש השביעי. ויבואו כל זקני ישראל ויסעו הכהנים את הארון ויעלו את ארון אדוני ואת אוהל מועד, ואת כל כלי הקודש אשר באוהל, ויעלו אותם הכהנים והלווים, והמלך שלמה, וכל הדת ישראל הנועדים עליו, איתו לפני האהרון, מזבחים צאן ובקר. אשר לא יישא פירום ולא יימנו מרוב ויביאו הכוהנים את ארון ברית אדוני אל מקומו אל דביר הבית אל קודש הקודשים אל תחת כנפי הקירובים

ולא יראו החוצם, ויהיו שם עד היום הזה. אין בארון רק שנהלוכות האבנים, אשר הניח שם משה בחורב אשר כרת ה' בני ישראל, בצאתם מארץ מצרים. ויהי, בצאת הכהנים מן הקודש, והענן מלא את בית אדוני. <אז> ולא יחלו הכהנים לעמוד לשרת מפני הענן, כי מלא כבוד אדוני את בית אדוני. אז אמר שלמה, אדוני אמר, לשכון. פערפל, פנו בניתי, בית זבול אלך, מכון שבטי חם עולמים. ויעשב המלך את פניו, ויברך את כל קהל ישראל, וכל קהל ישראל עומד. בי אומר, ברוך אדוני אלוהי ישראל, אשר דיבר בפיו את דוד אבים ובידו מילא לאמור מן היום אשר הוצאתי את עמי את ישראל ממצרים לא בחרתי בעיל מכל שבטי ישראל לבנות בית להיות שמשם ואבחר בדוד להיות על עמי ישראל. ויהי עם לבב דוד אבי לבנות בית לשם אדוני אלוהי ישראל. ויאמר אדוני אל דוד אבי יען אשר היה עם לבב אחד לבנות בית לשמים הטיבותם, כי היה עם לבבך רק אתה לא תבנה הבית, כי אם בנך היוצא מחלציך הוא יבנה הבית לשמי. ויקם אדוני את דברו אשר דיבר, ועקום תחת. דוד, דוד, ואשב על כיסא ישראל, כאשר דיבר אדוני, ואבנה הבית לשם אדוני אלוהי ישראל. ואשים שם מקום לארון, אשר אשם ברית אדוני, אשר קראת עם אבותינו, בהוציאו אותם. me let's meet rai koalenu adona itseba ochemo kedo